בסרטון זה נדבר על לוח הזמנים של המפץ הגדול, ונעבור על כל הדברים שקרו החל מהנקודה הסינגולרית ועד לימינו אנו. אבל מה קרה לפני המפץ הגדול? על השאלה הזו ננסה לענות בסוף הסרטון. אנו מתחילים לפני 13.7 מיליארד שנה. כל היקום כעת מרוכז בנקודה אחת, הנקודה הסינגולרית. ברגע הראשון הכל נוצר. כל כוחות הטבע ידועים לנו, החלל והזמן. נקודה זו היא בעלת צפיפות כמעט אינסופית וטמפרטורה של טריליונים על טריליונים של מעלות, והיא מורכבת מאנרגיה בלבד. ואז הנקודה הזו החלה להתרחב. זה המפץ הגדול, ההתרחבות של נקודה זו, וההתרחבות של כל היקום. לא היה שום פיצוץ, רק התרחבות. כל הדברים המעניינים מהמפץ הגדול התרחשו בשנייה הראשונה, ולכן לוח הזמנים דרש יחידת זמן מיוחדת. בעולם היומיומי אנו מודדים זמן בשניות, דקות ושעות, אבל במפץ הגדול מדענים משתמשים בזמן פלנק, השווה ל-10 בחזקת מינוס 43 משנייה אחת. כלומר 42 אפסים אחרי הנקודה ואז 1. עד כמה קטן זמן פלנק? מאוד מאוד קטן. יש יותר יחידות זמן פלנק בשנייה אחת מאשר כל השניות שחלפו מאז המפץ הגדול. בזמן הפלנק הראשון, 4 הכוחות הבסיסיים של הטבע נוצרים. כוח הכבידה, הכוח שגורם להיווצרות כוכבים וכוכבי לכת, הכוח שמשאיר את הערך המסלולו וגורם לקהות ושפל, והכוח שמשאיר אותנו על הקרקע. הוא הכוח החלש מבין כל שאר הכוחות. הכוח האלקטרומגנטי הוא זה שמאיר את הערים שלנו, מחבר את הטלפונים שלנו ומדליק את המחשב בו אתם רואים סרטון זה. והכוח הגרעיני החזק והחלש הם שמחזיקים את האטומים שמרכיבים את גופנו ונותנים את אנרגיית ההיתוך לשמש. בחלקיק הזמן הראשון הטמפרטורה הייתה כל כך גבוהה עד שארבעת הכוחות האלה היו מאוחדים לכוח אחד, מעין כוח על. ניתן לדמות כוח על זה לקריסטל סימטרי, אשר מכיל בתוכו את כל הכוחות. ואז, שבר שנייה לאחר המפץ הגדול, כוח על זה מתחיל להתפרק. קודם הכבידה מתנתקת ומשאירה את שאר הכוחות מחוברים, ולאחר מכן שאר הכוחות מתנתקים זה מזה. התנתקות כוח הכבידה גורמת לגל הדף אדיר וגורמת להתרחבות היקום בצורה משמעותית. היא מתחילה את האירוע הנקרא אינפלציה. לפני האינפלציה היקום היה זעיר, מה שאפשר לטמפרטורה ביקום הקדום להשתוות ולהפוך לאחידה יחסית. לאחר מכן, עדיין שבר שנייה לאחר המפץ הגדול, האינפלציה מתחילה, והיא משמרת את האחידות הזו, אותה אחידות שאנו רואים לאחר מכן בקרינת הרקע הקוסמית וביקום שלנו היום. לפני האינפלציה היקום הוא קטן יותר מאטום, ואז הוא גדל לגודל של כדור טניס. זה אולי לא נשמע לכם הרבה, אבל זה כמו שכדור גולף גדל לגודל של כדור הארץ בפחות משבריר שנייה. אינפלציה זו התרחשה במהירות הגדולה ממהירות האור. חלל ריק, בניגוד לחומר רגיל, דווקא כן יכול לנוע במהירות הגדולה ממהירות האור. כאשר היקום גדל, הוא גם מתקרר, ואז מופיעים החלקיקים הראשונים. עדיין לא מופיעים פרוטונים וניוטרונים, אלא חלקיקים סאב-אטומיים המרכיבים אותם, כמו קוורקים וגלואונים, וגם חלקיקים אחרים. זה החומר הראשון ביקום. אבל כיצד אנרגיה יכולה להפוך לחומר? לפי משוואתו המפורסמת של אלברט איינשטיין, E שווה MC בריבוע. כפי שראינו בסרטונים הקודמים, איינשטיין גילה שאנרגיה ומסה הם בעצם אותו דבר, או שני צדדים של אותו המטבע. בפצצת אטום אנו לוקחים כמות קטנה של מסה והופכים אותה לכמות גדולה מאוד של אנרגיה, ובמפץ הגדול התרחש התהליך ההפוך. האנרגיה הטהורה הפכה למסה, לחלקיקים סאב-אטומיים. אנחנו עדיין בשנייה הראשונה, והאנרגיה אחרי המפץ הגדול לא יצרה רק חומר, אלא גם משהו נוסף, אנטי חומר. כל מה שמסביבנו עשוי מחומר, כל מולקולה, כל אטום וכל חלקיק. בשנייה הראשונה ליקום, שני סוגים של חומר נוצרים. אחד, סוג החומר שאנו מכירים, והשני נקרא אנטי חומר. לכל חלקיק ביקום יש אנטי חלקיק. הוא דומה לו מאוד, אך הוא לא בדיוק אותו דבר. הוא נראה כמו השתקפות במראה של החומר. אם היקום היה בנוי מאנטי חומר, הוא היה כמעט אותו דבר, רק עשוי מאנטי חומר. אנטי חומר זה לחומר רגיל, רק עם מטען הפוך. אנו יודעים שאנטי חומר קיים כי מצאנו שרידים שלו בקרינה הקוסמית, ומדענים אפילו הצליחו לייצר אנטי חומר במאיץ החלקיקים. אבל חומר ואנטי חומר אינם יכולים להתקיים ביחד. כאשר שני החלקיקים נפגשים, הם מתפוצצים ומבטלים אחד את השני, ומשחררים כמות עצומה של אנרגיה.
חומר ואנטי חומר בגודל של תפוח אחד שמתנגשים ומתפוצצים, משחררים אנרגיה שווה לפצצת אטום של 10 מגטון. אם נוצרות כמויות שוות של חומר ואנטי חומר, אז כל החלקיקים היו אמורים להיות מושמדים, והיינו אמורים לחיות ביקום ללא חומר בכלל, אלא רק עם קרינה. אבל משהו גרם לחומר לנצח את האנטי חומר. מדענים לא יודעים בדיוק מהי הסיבה, אך ייתכן והייתה כמות גדולה יותר של חומר מאנטי חומר. מה שנשאר במאבק אלים זה, היא כמות קטנה יחסית של חומר. כמות קטנה זוהי הכמות שמרכיבה את כל היקום שאנו רואים עכשיו. אנחנו השאריות של מאבק זה. אנחנו עדיין חלקיק שנייה לאחר המפץ הגדול, וכבר נוצרו החלקיקים היסודיים שמרכיבים את האטום ואת היקום שלנו. מדובר בחלקיקים רבים עם שמות אקזוטיים מאוד. החלקיקים הידועים לנו כיום מחולקים ל3 קבוצות: לפטונים, קוורקים ובוזונים. אבל נשאלת השאלה הגדולה, למה לחלק מהחלקיקים יש הרבה מסה ולחלק מעט, וכיצד החלקיקים האלה רוכשים את המסה שלהם? מדענים מאמינים שבשנייה הראשונה אחרי המפץ הגדול, שדה בלתי נראה התפשט ביקום הקדום, והוא זה אשר נתן לחלקיקים את המסה שלהם. שדה זה ידוע בשם שדה היגס, על שם הפיזיקאי פיטר היגס שפיתח תיאוריה זו בשנת 1964. חלקיקים רוכשים מסה לפי האינטראקציה שלהם עם שדה זה. בואו נדמה את השדה לשלג. אדם עושה סקי, כמעט ואינו מבצע אינטראקציה עם השלג, ולכן הוא מאוד מהיר. לעומת זאת, אדם הלובש מגפי שלג בא במגע יותר עם השלג, ולכן הוא איטי יותר. ומי שלא לובש כלום, הוא פשוט שוקע בשלג וכמעט שאינו יכול לזוז. שדה היגס פועל בצורה דומה. חלקיקים חסרי מסה, כמו הפוטונים, אינם מבצעים אינטראקציה עם שדה היגס. לכן אין להם מסה והם מסוגלים לנוע במהירות האור. חלקיק אחר, לדוגמה קוורק, זה החלקיק שמרכיב את הפרוטונים והנוטרונים, מבצע אינטראקציה עם השדה, ולכן יש לו מסה והוא איטי יותר. ככל שהאינטראקציה עם השדה גדולה יותר, ככה המסה גדולה יותר. שדה זה בנוי מחלקיק מיוחד. העיתונאים קוראים לו החלקיק האלוהי, אך מדענים קוראים לו בוזון היגס, ולא, אין שום קשר לא לתנ"ך ולא לאלוהים. אך מודל זה עדיין היה תיאורטי, מכיוון שחלקיק היגס עדיין לא נמצא. לצורך מציאת החלקיק, מדענים השתמשו במאיץ החלקיקים בשוויץ, אשר מדמה את התנאים ששררו ביקום לאחר המפץ הגדול. מאיץ החלקיקים בשוויץ, אחד הפרויקטים הגדולים והמרשימים ביותר בתולדות האנושות, ובו פועלים למעלה מ7,000 מדענים מכל רחבי העולם, ללא הבדל דת, גזע ומין, שהתאחדו כדי לחקור את סודות היקום. החלקיקים מואצים למהירות הקרובה למהירות האור, ואז מתנגשים ביניהם. בהתנגשות זו נוצרת אנרגיה רבה, וחלקיקים סאב-אטומיים רבים. חלקיק היגס הוא כל כך קטן ומופיע לזמן כל כך קצר, שהמאיץ לא יכול לצפות בו ישירות. המאיץ יכול לגלות רק את העקבות שהוא השאיר אחריו. ביולי 2012 הודיעו 2 קבוצות מדענים העובדות במאיץ החלקיקים שהם גילו חלקיק אשר תכונותיו מתאימות לזה של חלקיק ההיגס, ולכן מודל זה הוא ככל הנראה נכון. בעצם חלקיק היגס נמצא. מדענים עדיין מפענחים את התוצאות, אך עוד חלק של הפאזל הגדול הנקרא המפץ הגדול, ככל הנראה נמצא. כעת היקום הוא בן שנייה אחת, הוא גדול פי כמה אלפים ממערכת השמש שלנו, והוא מוצף בחלקיקים. היקום כעת הוא קר מספיק כדי שקוורקים יצטופפו קבוצות של 3 וייצרו פרוטונים וניוטרונים. בשנייה הראשונה כל החומר ביקום נוצר, כל הניוטרונים והפרוטונים. ועכשיו, בשנייה הראשונה למפץ הגדול, האטומים הראשונים מתחילים להיווצר. היסוד הראשון שנוצר הוא המימן, היסוד הקל ביותר בטבע. בשלושת הדקות הבאות נוצרים עוד 2 יסודות, הליום וליתיום. בשלב זה היקום היה אטום לאור, מעין יקום חלבי. האלקטרונים אינם קשורים לגרעינים, והאור אינו יכול לנוע בחופשיות מבלי להיתקע בהם. לאחר 380,000 שנה היקום גדל מספיק ומתקרר מספיק לטמפרטורה של 3,000 מעלות קלווין, כדי שהאלקטרונים יקשרו לגרעיני האטומים, ואז האור יכול היה לנוע בחופשיות בחלל, והוא נע בחופשיות מאז. קרינה זו שהייתה בכל מקום ביקום הלוהט התקררה מאז, וגלי האור שלה נמתחו ונותרו כשריד לאירוע זה. כמעט 14 מיליארד שנה לאחר מכן, 2 מדענים מגלים את קרינה זו בטעות, את קרינת הרקע הקוסמית. הלוויין WMAP צילם את קרינת הרקע הקוסמית בדייקנות רבה, והמדענים הצליחו לייצר תמונה של היקום שהיה רק בין 380,000 שנה. השונות בטמפרטורה הם הרמזים למבנהו העתידי של היקום. השינויים הקטנים בטמפרטורה מייצגים שינויים בצפיפות. בחלק מהאזורים יש יותר חומר, ובחלק האחר יש פחות. אזורים בלי חומר יהפכו לחלל ריק.
אזורים עם חומר ייווצרו כוכבים, גלקסיות וכוכבי לכת. אם היקום לא היה אסימטרי בצורה כזו, שום דבר לא היה נוצר, מכיוון שהכבידה הייתה פועלת שווה בשווה על כל החלקים. היקום שלנו עכשיו מלא בגז בלבד, בעיקר גז מימן. 200 מיליון שנה לאחר מכן נוצרו הכוכבים הראשונים. הכבידה מכווצת את הגז ומעלה את הטמפרטורה בענן, עד שתהליך ההיתוך הגרעיני יכול להתרחש. ואז נוצרים הכוכבים הראשונים. היקום עבר מעידן של חושך לעידן מלא בכוכבים. עידן בו אנו חיים היום. עוד ועוד כוכבים נוצרים, ואז, מיליארד שנה לאחר המפץ הגדול, הגלקסיות הראשונות נוצרות בעזרת הכבידה. ב8 מיליארד השנים הבאות, עוד ועוד כוכבים וגלקסיות נוצרים. במפץ הגדול נוצרו רק האטומים הקלים. האטומים הכבדים נוצרו על ידי היתוך גרעיני בתוך ליבותיהם של כוכבים גוססים, והתפזרו ביקום על ידי פיצוץ אדיר הנקרא סופרנובה. ואז, לפני 5 מיליארד שנה, באזור שקט של אחת הגלקסיות האלה, גלקסיה נקראת שביל החלב, כוח הכבידה החל לדחוס ענן של גז, ובהדרגה, לאחר כמה מיליוני שנים, נוצר כוכב. השמש שלנו נוצרה. לאחר היווצרות השמש נותרים בחלל חלקיקי גז, אבק וסלעים שונים. הכבידה מושכת את החלקיקים האלה ויוצרת כוכבי לכת וירחים. חלקיקי הסלעים יוצרים לבסוף גם את כוכב הלכת שלנו, כדור הארץ. כוכב לכת לוהט זה, לאחר שהופצץ במשך עידנים על ידי אסטרואידים שונים, מתקרר מספיק ומאפשר למולקולות של מים ליצור את האטמוספירה. מיליוני שנים לאחר מכן, מים נוזלים מתאספים על פני השטח של כוכב זה, ומתחת למים, תגובה כימית, בסופו של דבר יוצרת חיים. מיליארדי שנים לאחר מכן, 13.7 מיליארד שנה לאחר המפץ הגדול, לאחר תהליך של התפתחות הדרגתית, כדור הארץ מלא במגוון צורות של צמחים ובעלי חיים. זה העולם בו אנו חיים היום. אחרי שראינו את כל התהליכים שעברו על היקום מאז המפץ הגדול ועד לימינו אנו, נשאלת השאלה הגדולה, מה קדם למפץ הגדול? התשובה היא שכרגע אנחנו לא בטוחים מה היה לפני. לפי המודל, המפץ יצר לא רק את החומר והקרינה, אלא גם את החלל והזמן. ואם הזמן נוצר המפץ הגדול, אז לא היה שום לפני. ולכן שום משהו או מישהו לא התקיים לפני המפץ וברא אותו. אחת הטענות שמועלות מצד אנשי הדעת היא שלא ייתכן שיקום שלם נוצר מכלום. אבל למען האמת, דווקא חוקי הפיזיקה כן מאפשרים ליקום להיווצר מכלום. פיזיקת הקוונטים היא התיאוריה המצליחה ביותר והמוזרה ביותר בכל תחום הפיזיקה. אמנם סיבה ותוצר הוא עיקרון שקיים בעולם המקרוסקופי, אבל בתחום הקוונטי המיקרוסקופי שולט עיקרון האי-ודאות. העיקרון הזה קובע שאירועים יכולים לקרות באופן ספונטני, מה שהתברר נכון בניסויים רבים. לפי פיזיקת הקוונטים, חלקיקים וירטואליים אלה מופיעים משום מקום, ואז לאחר זמן קצר נעלמים מיד. לפי הקוסמולוגיה הקוונטית, היקום יכול היה פשוט להופיע מלא כלום ובלא כל סיבה, ולא רק שהוא אינו מפר שום חוק פיזיקלי, אלא שהוא פועל על פי חוקי הפיזיקה הידועים לנו. ייתכן, ואפילו היקום שלנו צמח מלא כלום לצד המון יקומים אחרים, ואנחנו רק אחד מהרבה יקומים קיימים. כלום הוא לא באמת כלום. ככה נראה החלל הריק שבתוך הפרוטון. לא היכן שהקוורקים נמצאים, אלא החלל הריק בין הקוורקים. ככה החלל הריק נראה באמת. החלל הריק מספק 90% מהמסה של הפרוטון, ומכיוון שפרוטונים וניוטרונים מרכיבים את כל גופנו, אז 90% מהמסה של גופנו היא בעצם חלל ריק. כדי ליצור יקום מכלום, אנו צריכים שסך כל האנרגיה תהיה 0. לכבידה יש אנרגיה שלילית, וביחד עם האנרגיה החיובית של החלקיקים שנוצרים, אז זה מתקזז ל-0. תוסיף מספיק כבידה לחלקיקים וירטואליים, והם כבר לא ייעלמו. הם יישארו ויהפכו לחלקיקים אמיתיים. כלום הוא בעצם משהו מאוד לא יציב, ובסוף, אם יש מספיק חלל ריק, משהו ייווצר. זה נשמע מוזר, אבל ככה זה במציאות של החלקיקים הקטנים. פיזיקת הקוונטים מאפשרת באמצעות הכבידה ליצור לא רק חלקיקים, אלא גם חללים ריקים משום כלום. כמובן שלא ניתן להסביר את כל פיזיקת הקוונטים ב3 דקות, אך חוקי הפיזיקה לא רק שאינם שואלים יקום שנוצר מכלום, אלא הם הופכים אפשרות זו לסבירה ביותר. איננו יודעים זו אכן הצורה שבה נוצר היקום, אך זוהי אפשרות קיימת וסבירה. לסיכום, בסדרת סרטונים זו ראינו מדוע תיאוריית המפץ הגדול היא התיאוריה היחידה קיימת בקוסמולוגיה היום, ומדוע היא מהווה קונצנזוס בקרב המדענים. אך התמונה של נעודות היווצרות היקום אינה שלמה לגמרי, ומדענים בכל העולם עובדים במרץ במטרה לנסות ולגלות עוד פרטים על אירוע זה. המדע מלמד אותנו על צניעות, ומראה לנו שבני האדם הם לא הדבר הכי חשוב ביקום. המדע מודה שהוא אינו יודע הכל, והרבה דברים אינם ידועים או מובנים לנו. לעומתו עומדת הדת, המאמינה שכל מה שכתוב בספר עתיק מתקופת הברונזה הוא נכון ולא ניתן לערעור.
הדת מאמינה בצורה יהירה ומתנשאת שכל מרחביו של היקום נוצרו אך ורק עבור בני האדם, ואין צורך באמת לחקור את סודות היקום, ואם רק נפתח ספר גמרא נגלה את כל האמת. היקום שלנו הוא מקום מדהים ועצום, ויש עוד הרבה לחקור ולדעת. אל תיתנו לצורת מחשבה מיושנת ומקובעת למנוע ממכם מלגלות אותו.